בלילה של יום שני, הערוס שלי, מוחמד סלימאן אדמור, הגיע לביתנו. הוא היה יפה כמו נסיך באותו לילה. הפקודה הייתה תוריד אותו. יריתי, הורדתי אותו. הרגתי אותו. נפל בן אדם 70 מטר מהבית. הייתי בשוק לראות את טייר מדמם מכל... מה החזה? צד שמאל של החזה שלו. אני אפילו לא יודע מה הבן אדם הזה שחיפשנו, מה הוא עשה, מה הוא לא עשה. יכול להיות שהוא סתם זרק אבנים, אין לי מושג. יכול להיות שהוא גם עשה דברים נוראים. הם קראו בערבית לתושבים לצאת מהבתים, לגשת לרחוב הראשי ולהוריד את הבגדים. וכשיצאתי אמרתי לחיילים שאין אף אחד, שיקרתי. אמרתי לו, אמא שלך ואחותך שרמוטות. אז הוא התנפל עליי. התחיל לתת לי אגרופים בפנים ובחזה. אבל אותנו זה לא מעניין, אנחנו בשבילנו כולם חבלים. הוא אמר לי, עכשיו אתה תזיין אותה. אני קולט שהוא לא מצליח לזוז. אני קולט שגם אני לא מצליח לזוז. אמרתי לו שהזנב קצר מדי ואני לא יודע ולא מסוגל לעשות את זה. מה זאת אומרת לו? מאיפה אתה שואף את החוצפה להגיד לי לא? אני החוק. אני החוק פה.